אתמול נגמר פסח, כאילו היום זה יום ראשון לפסח, אז רק להתארגן. אני רק נראה להתארגן בפנים, וכאילו אולי מה זה כזה, חיים סרטון של השיער. מקרם לחוט של זנים. ואגב, ביום שבת הבא יהיה הגרלה, אוקיי? ומי שלכם יזכה במלא דברים חמודים במדבקות חדשות. כאילו, אולי לא ביום שבת, אני לא יכולה, כי רק זה אני צריכה עדיין לתכנן, אז יהיה מלא דברים שווים, תנסו לזכות. שנייה. אוקיי, חזרתי. אני שמו קצת מהקרם. אז זה אימא. זה קר בטירוף, תקשיבו. אין לי את המקפיא הזה, אבל הקרם שלי מסתדרים לבד בלהיות קרים, אוקיי? הם קפואים. אני לא יודעת לי לעשות פה יום מלא. כי לא יודעת. אין להם כל כך, שי, פסח. לא יכול הכי חשוב בעולם, כאילו רק פסח. רק חג פסח. לא ערב פסח. וגם את הלוק אני אראה לכם, אולי לא עכשיו, כי לא יודעת. לא בא לי, ועוד שנייה נגמר לי הזמן, אני צריכה להזדרז, אז יש לי חלק 2, אפשר להתארגנו. עדיגו יהיה חלק 2. ומלא שאלו אותי בסרטון הקודם, העליתי, מי שלא ראה אותו, תקצלו לו, אני אשאיר לכם פה את זה, את הסרטון. ותראו, מלא שאלו אותי למה אני שמה מלא קרמים על הפרצוף, ואני אמרתי שבסרטון הקודם עם 100 לייקים, שלא ראיתי דקורים, אני לא ראיתי שהגענו ל100 לייקים, אבל לא נורא, גם עשיתי טוב, הגענו לזה 2 לייקים, ותודה באמת על הערכה על 2 לייקים החמודים, אבל זה לא נורא. כי התחלתי להתחיל לעשות עוד יותר סרטונים, אין לי זמן בשבילכם כל כך, וזה למה, יש לי רק 2 לייקים, אוקיי? ועוד שנייה נגמר לסרטון, אז יהיה חלק 2. אוקיי, לא נגמר